פרק ט"ז. ויאמר אדוני אל שמואל, עד מתי אתה מתאבל אל שאול ואני מאסתיו, ממלוך על ישראל? מלא קרנך שמן, ולך אשלחך אל ישי בית הלחמי, כי ראיתי בבניו לי מלך. ויאמר שמואל, איך אלך ושמע שאול והרגני? ויאמר אדוני, עגלת בקר תיקח בידיך, ואמרת לזבוח לאדוני באתי. וקראת לישי בזבח, ואנוכי אודיעך את אשר תעשה, ומשחת לי את אשר אומר אליך. ויעש שמואל את אשר דיבר אדוני, ויבוא בית לחם, ויחרדו זקני העיר לקראתו, ויאמר שלום בואך, ויאמר שלום, לזבוח לאדוני באתי, התקדשו ובאתם איתי בזבח. ויקדש את ישי ואת בניו, ויקרא להם לזבח. ויהי בבואם, וירא את אליאב, ויאמר, אך נגד אדוני משיחו. ויאמר אדוני אל שמואל, אל תבט אל מראהו ואל גבוה קומתו, כי מאסתיהו, כי לא אשר יראה האדם, כי האדם יראה לעיניים, ואדוני יראה ללבב. ויקרא ישי אל אבינדב, ויעבירהו לפני שמואל, ויאמר, גם בזה לא בחר אדוני. ויעבר ישי שמה, ויאמר, גם בזה לא בחר אדוני. ויעבר ישי שבעת בניו לפני שמואל, ויאמר שמואל אל ישי, לא בחר אדוני באלה. ויאמר שמואל אל ישי, התמו הנערים? ויאמר, עוד שער הקטן, והנה רועה בצון. ויאמר שמואל אל ישי, שלחה וכחנו, כי לא נסוב עד בואו פה. וישלח ויביאהו והוא אדמוני עם יפה עיניים וטוב רואי. ויאמר אדוני, קום משחהו כי זהו. ויקח שמואל את קרן השמן וימשח אותו בקרב אחיו, ותצלח רוח אדוני אל דוד מהיום ההוא ומעלה. ויקום שמואל וילך הרמתה, ורוח אדוני שרה מעם שאול, וביעטתו רוח רעה מאת אדוני. ויאמרו עבדי שאול אליו, הננה רוח אלוהים רעה מבעיתך. יאמר נא אדוננו עבדיך לפניך, יבקשו איש יודע מנגן בכינור, והיה בהיות עליך רוח אלוהים רעה, וניגן בידו וטוב לך. ויאמר שאול אל עבדיו, ראו נא לי איש מטיב לנגן, והביאותם אלי. ויען אחד מהנערים ויאמר, הנה ראיתי בן לישי בית הלחמי, יודע נגן וגיבור חיל, ואיש מלחמה ונבון דבר, ואיש תואר ואדוני עמו. וישלח שאול מלאכים אל ישי, ויאמר, שלחה אלי את דוד בנך אשר בצון. ויקח ישי חמור לחם ונוד יין וגדי עזים אחד, וישלח ביד דוד בנו אל שאול. ויבוא דוד אל שאול, ויעמוד לפניו, ויאהבהו מאוד, ויהי לו נושא כלים. וישלח שאול אל ישי לאמור, יעמוד נא דוד לפני, כי מצא חן בעיני. והיה בהיות רוח אלוהים אל שאול, ולקח דוד את הכינור וניגן בידו, ורווח לשאול וטוב לו,
ושרה מעליו רוח הרעה.